ביקשו שנתוועד בעניין של נשיא הדור, נשיא דורנו, ורציתי להקדים שכמו שבכל עניין בתורה, הרי אין חדש, הכל ניתן למשה מסיני, ומתן תורה לא תהיה עוד פעם, ואפילו תורה חדשה, מאיתי תצא, אז הרבי מבאר שזה לא ממש חדש, זה חדש כי זה לגם, זה למעלה מגילוי, וכשזה יתגלה זה ייחשב כמו דבר חדש. על דרך כמו שכל תלמה שתלמיד ותיק עתיד לחדש ניתן למשה מסיני, אבל זה שלא בערך. אבל הנקודה היא שהדברים מתגלים בזמן שהם צריכים להתגלות לפי הצורך. תורת החסידות, תורת חסידות חב"ד, ובענייננו העניין של, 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 של גילוי שמו של משיח, זה דברים שקיימים, מוצאים את הדבר הזה בכל הדורות, מזמן הגמרא והמדרש, ראשונים, אחרונים, חסידים, מזמן רבי שם טוב, אבל זה מתגלה לפי הצורך. בדורנו, גם בזה, גם היה בזה שלבים, עד שהגיע הזמן של, הגיע הזמן גולסכם, ואז העניין הזה קיבל את כל הגילוי שלו, והדרך כמו כל העניינים, הכל עת. אז בעניין של נשיא הדור, מקביל קצת לעניין של, של גילוי שמו של משיח, זה גם כן דבר שקיים כל הדורות, מאז משה רבינו, ופה ושם יש ביטויים על זה, לא עברתי כמובן על כל מה שכתוב, במקרה היום נפגשתי עם איזשהו ביטוי מלכות הדיבורים, שהרבי הקודם מתייחס בשם אביו לאדמו"ר זקן, שאדמו"ר זקן למטה זה כמו אדם העליון למעלה, ומה שאצל נשמה פרטית זה בהלם, אצל נשמה כללית זה בגילוי, ובטוח יש כל מיני ביטויים חזקים מאוד בנושא הזה, אבל אצל הרבי העניין הזה הוא שלא בערך כלל וכלל, הם בכמות והם באיכות, סוג הדיבורים, וכמות, ההזכור הזה של נשיא דורנו, שוב לא עברתי על כל השיחות כמובן, אבל לא נראה לי שזה בכלל מגיע לקצה, בכמות שהרבי מזכיר כל הזמן שהרבי, על הרבי נשיא דורנו, נשיא הדור, ומבאר את זה, דבר שלא, שאין לזה תקדים. עוד יותר, אנחנו יודעים על השיחה הידועה של שמחת תורה תש"י"א, שהרבי מבקש שילכו לבתי כנסת, אפילו בחוץ, ואפילו אומר מראש שלאו דווקא יתקבלו הדברים, אבל למרות זה חשוב לרבי שכולם ידעו שמוישה לימס, מוישה זה דבר נצחי, נשיאות, נשיא הדור זה דבר נצחי, למרות שלרבי היה הרבה מה לספר על הרבי הקודם, יכלו להסתובב בבתי כנסת, והרבי הקודם היה מאוד מאוד מפורסם באותם שנים, בזכות המסירות נפש וכולו וכולו, ואף על פי כן הרבי בחר דווקא עניין שהוא עצמו משאר שלא יקבל, אבל בכל זאת חשוב לו להזריק את זה, כמו הרבי מגיש למשל, הילד, בסדר, לא מחכים עד שיגדל ואז מספרים לו דברים שאז הוא יבין, אלא אומרים לו אותם בזמן שהוא עדיין ילד, ורק שלא מבין, אומרים לו שיגדל יבין, כי זריקה צריכים להזריק לילד כשהוא צריך את זה, אם אפילו הוא לא מבין. והעניין הזה שיש נשיא דור, וכמובן הרבי רמז לנשיאות שלו, שזה לא מדובר כאן לאיזשהו המשך, או מי שימשיך לנהל את המוסדות של, של, של חמו, אלא מדובר כאן על נשיאות, שזה המשך, הכוונה היא שזה אותו דבר, שהרבי מתכוון כאן לנשיאות הדור, וכמו שהרבי גילה אחר כך, נשיא הדור או משיח שבדור, וככה הרבי התחיל את הנשיאות, ישר בלבאר את העניין של נשיא הדור, עד כמה שזה חשוב, ועל דרך זה במאמר האחרון שחסידים נתנו לזה תואר צידה לדרך, במה של ואתה תצווה, של פורים קטן, שהרבי מבאר בארוחה מהי תפקידו של נשיא הדור, ואיך שבנשיא הדור לפעמים זה יכול להתגלות אצל מרדכי יותר ממה שמוישה בדרך, וכמובן שם הרבי אפילו אומר את העניין של הוא העיד על עצמו, בקשר לרבי הקודם, וכמובן שהוא העיד על עצמו עצמו ממש, ויש דברים שאצל הרבי רואים אפילו יותר ממרדכי ומוישה רבינו, בדורנו זה גם על ידי עניין המסירות נפש, גם על ידי עניין הדעת,
אז בתור סיכום, כל מה שלומדים על העניין של נשיאת דור צריכים לדעת, שעכשיו זה לא סתם לימוד, אלא עכשיו זה עניין שהזמן גרום. וכמו שבכל ההלכות, הלכות פסח, תמיד אפשר לפגוש את זה במשך השנה, תמיד לומדים על זה במשך השנה, אבל אין לזה שום דמיון ללימוד הלכות פסח לפני פסח. כמו שהרבי מברר ללימוד הלכות משיח, כי העניין זה עניין שהזמן גרומו. אז על דרך בקשר לעניין של... על דרך זה בעניין של נשיא הדור, כשלומדים את זה, אז צריכים לדעת שמלומדים כאן נושא שעליו אפשר להגיד עניין שהזמן גרומו. לדעת שיש נשיא דור, ושהוא מישהו שבדור, והוא דור האחרן, והוא משיח שבדור, ובעזרת השם, נזכר עוד הרבה לפני י' שבט, טוב שנעים טס, לגאולה אמיתית והשלימה, תקף מיד ממש, הגילוי של נשיא הדור לאין כל, בגאול האמיתית והשלימה. שיע בנינו מורינו ורבינו, מלך המשיח, לבינו בואי, חיים. גובר, עולינו חסוי ויאמץ, השם לילום, הללוכו.